בעצם מה שנראה, אני גוף פיזי, אז אני עושה את הפעולות, לא? נכון. בגלל זה אני כל הזמן חוזרת לישיבה, להבין איך זה קורה. בין המחשבה, המחשבה הופיעה, אני אעצור. ואני אשב. זה הופיע לפני שהגוף זז. הפעולות שהגוף עושה, הן קשורות עכשיו למחשבה? המחשבה אומרת שכן, כי זה בא אחרי, אחרי המחשבה. מסכים. הופיע המחשבה, אני הולכת לשבת. אני הולכת לשתות כוס מים. המחשבה הזאת הופיעה נעלמה? כן. עכשיו, הפעולות שקורות, הן קשורות למחשבה? הזאת לא. היא כבר נעלמה. גם הפעולות יכולות להיות הפוכות לגמרי מהמחשבה. כמה פעמים מצאתם את עצמכם, הופיע רעיון, התחלתם להסתובב, עושים עוד כל מיני פעולות, בעצם אתם... רגע. לא זוכרים בכלל למה הלכנו. אני יכולה ללכת לחדר ולזכור בכלל למה הלכתי. כן, לא. אני בהחלט... רק זה לא, זה לא ייחודי לך. ברור. זה אצל כולם אותו דבר. אז עכשיו, מהרגע שהתחילה והפעולות התחילו, המחשבה היא זאת שהניעה את כל הפעולות? היא לא זוכרת בכלל על מה היא הייתה ממוקדת. נכון. מה היא רצתה. נכון. מה היא דמיינה. לפעמים זאת המחשבה, לפעמים זאת כבר המחשבה. מה? מה זה כשזה לא המחשבה? לפעמים המחשבה, מה זה אומר? מתכננת את הפעולה. היא מתכננת את הפעולה? היא עושה אותה, רק מחשבה מופיעה. היא לא עושה אותה, אבל אם אני אומרת לעצמי, עכשיו אני אלך לשטוף כלים. כן. מה קורה? אני אלך לשטוף כלים. את הולכת? הגוף. ומהרגע שהמחשבה הזאת נעלמה, והגוף מתחיל ללכת. איפה את? מה את עושה? אם אני יודעת, אז אני מודעת למודעות. ואם אני לא מודעת, אז המחשבה, הגוף פועל, ואז המחשבה הולכת ל... אוקיי, מה עוד אני צריכה לעשות אחרי הכלים? אז היא כבר זזה מהכלים. כן. אז היא גם לא... הפעולות שהגוף עושה סביב הכלים, היא לא עושה גם את זה. אז מה היא, איפה, מה היא עושה? היא רק נעה, כל הזמן נעה. יש מילה יותר מדויקת. מדווחת? מדמיינת. היא רק מדמיינת את כל זה. אני יושבת, אני הולכת, אני משותפת, אני עושה, אני חובה. הנאה וכאב. אני תופסת. אני בעצם תופס את החושים, חמשת החושים. אני רוצה. כן, וגם היא אומרת, אני נושמת. נכון. כי זה חמש, את מולקן, או חמשת הוויטל, פרנה. אני אולי אקריא עוד פעם את חמשת הכיסויים, שנוכל להסתכל על זה. אז בעצם... כשהולכים לעשות כלים אחרי שהמחשבה עולה, יש, מה הקשר ביניהם? אין. זה מקרי לחלוטין? כי הרבה פעמים אחרי שעולה לנו מחשבה, אנחנו כן עושים את הדברים שהמחשבה חשבה. כי את אומרת אחרי זה, את מדווחת. עורב וגור וקורקוס. רק, אולי אתם לא שמים לב, יכול להיות מצב שמופיעה מחשבה, והיא נעלמת,
ואת רק חווה את עצמך, ופעולה לבד קורית, אין לך שום קשר לזה. זה מה שאני רואה בתוכי, זה החוויה בתוכי. עכשיו מישהו אומר, אתה עשית את זה. אני רואה בתוכי שזאת לא הייתה חוויה, זה לא מדויק. שזה פשוט קרה? מחשבה הופיעה, נעלמה. כשהיא נעלמה אני רק חווה את עצמי. פעולות של הגוף קורות לבד, אני אפילו יכול להיות ישן אליהן. כי אני ער לעצמי. מישהו יגיד, הנה, הוא עושה את הדברים האלה. ואני רק חווה את עצמי. ואתם יכולים לחוות את אותו דבר. אתם בטח, יש אולי מקומות שאתם חווים. רק למה לא שמים לב לזה? כי התשומת לב היא יותר מדי לדיבור הפנימי. למחשבות שהן אובססיביות. אז אתם, ואז מה? המחשבה מנחסת את הכל לעצמה. הנה, אני עשיתי את זה. וי. מה אני צריכה לעשות? נקסט. ישר מעל הנקסט. What's next? מה הדבר הבא? מה הדבר הבא? מה הדבר הבא? ואז אם היא נעל הדבר הבא, היא אומרת, הנה, אני השגתי את זה, לא? אני השגתי את האירוע הזה, את החפץ הזה, את החוויה הזאת, את המצב הזה. כי כל מה שמניע את המחשבה אני, זה להשיג. בגלל זה היא מפחדת לא להשיג. ואם היא השיגה, היא מפחדת לאבד.